היום אנחנו לומדים עירובין דף פט, נסיים פרק שמיני ונעבור לפרק החדש. מזכירה לכולם שיש סיום ב-21 לנובמבר, מוצאי שבת, פרשת תודות, שעה שמונה וחצי, נא להצטרף. ואנחנו גם התחלנו המבצע uh, מסיים את עירובין, להצטלם, לשים את זה בפייסבוק או אינסטגרם, אז אם אתם uh, לא קיבלתם אינפורמציה, אפשר דרכנו במייל שלנו. בהדרן uh, info@הדרן.org.il אפשר לקבל את, ה, את האינפורמציה ובאמת לבוא לסיום, לעשות את המבצע, גם אפשר, uh, אתם כולם תהיו גם בתוך הסרטון שנפיץ בסיום. לכל הנשים מסביב לעולם שלומדות עירובים ביחד. הדף היום מוקדש על ידי סטייסי גודשטיין אשדמקל, לזכר נשמת אימה ארלין גודשטין, עניה בתך ולמשה זכרונה לברכה בחמש שנים לפטירתה, כי הייתה מתגאה לראות את ביתה לומדת גמרא. את ביתה לומדת גמרא. אוקיי, אנחנו מתחילים מסוף פח עמוד ב', אמר, אכן שתי דיוטאות זו כנגד זו, ארבר שורון למטה. דיברנו על המקרה, שיש שתי דיוטאות. זאת אומרת, יש לי מרפסת ויש לך מרפסת והם פונים זה על זה. שניהם... מתחת למרפסות האלו, כאילו אנחנו בדיוטה, זה בעצם בקומה השנייה. ומחוץ, או מחוץ לחלון, או מחוץ לאיזושהי מרפסת, יש לי אוכה למטה ואין לך אוכה. כאילו אני עשיתי אוכה, את לא עשית אוכה. זוכרים על זה איזשהו בור שאנחנו עושים בתוך החצר, שזה בעצם מעיד על כך, הבור, ש... ש... הסעתיים, זה מעיד על כך, זה סוג של הקל, שאני רוצה שהמים ייכנסו לשם ולא להישפך לרשות הרבים. כי בעצם מה שיקרה, אפילו אמרנו שמותר לי למלא את זה אפילו יותר, כן, אפילו אם זה יזרום לרשות הרבים, כי זה שעשיתי אוכה מראה, מראה שזה, אני רציתי שהמים ירדו לתוך האוכה ולא לרשות הרבים, ולכן הכל קשור בכוונה שלי. אני לא התכוונתי להעביר לרשת רבים. זה שבסופו של דבר זה עבר שם באופן לא ישיר ובאופן לא מכוון, זה לא אסור. אז כאן אמר רבא, רבא אומר, אפילו עירבו. אפילו הם עשו עירוב, בעצם עדיין אסור לי, בואו נגיד ששנינו עשינו עירוב באותה חצר. אני עשיתי עוכה, את לא. את לא יכולה לשפוך את המים. אפילו שיש עירוב, ואין בעיה, כי שוב, זה לא כל כך עניין של עירוב, כן? זה לא עניין האם האוכה שייך, שייך לי, אלא הבעיה שבעצם אם לא עשיתי אוכה, אז, ובואו נראה את זה עוד דקה, מי טיימה, הם אומרים, כן? כי מה קורה? האוכה זה לסעתיים. זוכרים שכל בן אדם בעצם משתמש בסעתיים מים בשבת. אז אם אנחנו עשינו אהוב, הרי עדיין אני לא הראיתי שאני רוצה להשתמש באוכה, ובעצם, כשאני אשפוך את המים, למרות שמותר לי לשפוך את המים לתוך החצר, המים יזרמו החוצה וזה בעיה. אז אביה, אומר אבל, אמר אביה, מה הייתה עימה? אי למה משום נפישא דמעיה, אם זה בגלל שעכשיו יהיה יותר מדי מים. הוא חושב שלמה הוא עסר, אפילו ערבו. כי בעצם לבן אדם הוא משתמש בסעתיים בשבת, ולכן כשאת זורקת בנוסף למים שלי, הרי יהיה כפול כמות המים. אבל זה לא יכול להיות הבעיה, כי בהתניא הרי כתוב בברייתא. אחד ליוקה, לי אחד לגיסדרה, לי בריכה ועריבה, זה כל מיני סוגים של שפרים שאפשר להכניס מים. Okay? גיסטרה זה משהו שנשבר ממשהו אחר, אבל עדיין יכול להחזיק בריכה, כן מכירים, עריבה זה יכול להיות ציר אולי, משהו כזה, שמחזיק מים. אף על פי שנתמלאו מים מערב שבת, שופכים לתוכם מים בשבת. כאן מופיע במפורש בברייתא. שזה לא משנה הכמות בדיוק. נכון שאני צריכה לעשות אוכה שמחזיק סעתיים, אבל ברגע שאני עושה אוכה שמחזיק סעתיים, סעתיים, אני כבר הראיתי שיש לי אוכה, ולא משנה כמה מים אני שופכת. אם זה מלא בכניסת שבת, אני יכולה לשפוך יותר מים ועוד מים ועוד מים. זה לא משנה. למרות שאני יודעת שזה יעבור לרשות הרבים, בעיקר, הכוונה שלי זה לא שהמים יעברו לרשות הרבים, ולכן זה לא בעיה, ולכן. אם אנחנו עשינו עירוב, והאוכה בתוך החצר שלי ושלך, ולא משנה שאני זאת שעשתה את האוכה ואת לא, בעצם זה אמור להיות בסדר, כי הכל בתוך אנחנו עירבנו. ולכן הם משנים את מה שרבה אמר. אלא אי את מה הכי יתמר, כנראה זה כוונת רבה, אמרה. לא שנו אלא שלא עירבו, אוקיי? כנראה הוא אמר בדיוק ההפך ממה שחשבנו שהוא אמר. זה קורה הרבה פעמים בגמרא, זוכרים. שמישהו אמר משהו, אבל אם זה לא הגיוני להם, לפעמים הם אומרים, כנראה, התבלבלנו וזה הפוך. דווקא כשהם לא עירבו, אבל עירבו מוצרים. אם עשו עירוב, אז זה בסדר, כי אז אני יכולה לשפוך את הדברים לתוך החצר, כי זה לא בעיה, חצר, כן, עירבנו בינינו. וזה שאני עשיתי את האוכה, ואת לא עשית את האוכה, זה לא כל כך משנה. כי האוכה שייך לשנינו, זה בתוך אותה חצר. אבל במקרה שלא של עשינו עירוב, אז זה בעיה. אבל עירוב מותרים. עכשיו, לא בדיוק מבינים למה זה, מה הבעיה. וכי לא עירוב מייתם על האור. אז עכשיו, מה הבעיה? קודם, לפני שאפילו נתחיל ללמה כשלא עירוב זה אסור, יש לנו בעיה אחרת. אם לא עשינו עירוב, איך אני שופכת מים מהבית שלי, אפילו שעשיתי אוכה, לתוך האוכה? בעצם האוכה בחצר. אסור להוציא. שאין עירוב, חפצים, מהבית לחצר. אז תוספות אומר שכנראה מדובר כאן במשהו קצת שונה ממה שחשבתי. ותוספות, בדיבור המתחיל, לא שנו אלה שלא רוו, בשורה השנייה, אומר, יש לומר, דאינם שופכים ממש בתוך העוקה שבחצר. זה לא שאני לוקחת מים מהבית, מוציאה, שופכת על העוקה. כי זה בעצם בעיה אם אין עירוב. אלא שופכים על הדיוטה והם יורדים על העוקה הסמוכה לה. מה קורה? אני בעצם שופכת מים על הדיוטה. עכשיו הדיוטה נחשב כחלק מהבית. זה אני יכולה, כי זה רק ברשות שלי אפילו אם אין עירוב. אני שופכת מים על הדיוטה, משם זה נופל לתוך החצר, לתוך העוקה. אז אם ככה, אני לא שופכת באופן ישיר, יש, ישיר על ה... לתוך העוקה, ולכן זה מה שאנחנו קוראים בהלכה כוחו. זה בא מהכוח שלי, אבל לא באופן ישיר. גם קוראים לזה לפעמים גרמה, זה בעצם אני עשיתי משהו שגרם למשהו אחר. ולכן, אנחנו אומרים ככה, אם אני עשיתי אוכה, אז אני הראיתי שאני יודעת שאסור לי להוציא לחצר, כי אין עירוב, כן? אסור לי להוציא מהבית לחצר. אבל כאן אני רק שופכת לדיוטה. זה שזה ייפול לאוכה ולחצר ומשם לאוכה, זה לא כל כך מפריע. אבל את, בחיל לא עיר מי טיימה לא, אמר רב אשי, גזירא דמאטי לאפוקי ממאנה דבטים להטה. אם אנחנו נתיר לך לשפוך מים בדיוטה שלך, ומשם זה יישפך לחצר, ומשם יגיע לאוכה שלי. אם את לא עשית אוכה בכלל, ולא הראית, שוב, דיברנו, שהאוכה זה סוג של הכר, שאת מבינה שיש בעיה בעניין, ולכן בנית אוכה. את לא בנית אוכה בכלל. ולכן יש חשש שאם תשבחי מהדיוטה, וזה באופן ישיר, כן, בסופו של דבר יגיע לעוקה שלי, יש לנו בעיה. כי אז התחשבי שאולי גם מותר לך להוציא מהבית בפועל, ללכת לעוקה שלי בתוך החצר ולשפוך. וזה בעיה כי אין לך ערעור. ולכן הם גזרו שאסור לך לעשות. אוקיי? Okay? אז הכל, כל העניין הזה עם העוקה זה עניין של, של דבר אחד, הקל. ומצד השני, כשזה לא עובד, זה בגלל גזירה, שם התחשבי, שמותר ממש להוציא את המים באופן ישיר. הארג'ון הלך כיצד משתתפים, ועכשיו עוברים לפרק חדש. עכשיו שוב, בסוף מסכת, דיברנו מקודם, שזה חזרה על דברים שלמדנו מקודם, ועכשיו נאמר אותם יותר לעומק. עכשיו יהיה לנו מחלוקת במשנה, שלוש דעות. כל גגות העיר רשות אחת, ובלבד שלא יהגע גבוה עשרה או נמוך עשרה דברי רבי מאיר. אם זוכרים, עד עכשיו דיברנו, הבתים זה מקום פרטי. מקום פרטי, כן, יש לי מקום פרטי שלי, לך מקום פרטי שלך, בלי עירוב אי אפשר לעשות כלום. אבל הגגות, ונראה, לפי רבי שמעון, גם החצרות וגם הכרפיפות, כל המקומות האלו, אנשים פחות משתמשים בהם, כן, הם כאילו שניים לבית, הם לא ממש חלק מהבית, או הכרפף בכלל, זה שטח פתוח, נכון גדול שהוקף אבל לא הוקף לדירה, כל המקומות האלו הם בקטגוריה אחרת. הגג למדנו לפני כמה ימים, אנשים לא תמיד השתמשו בגגות שלהם, כן? הם לא כל כך שימושיים. אם יש סולם קבוע למדנו אז הוא מראה שהוא כן משתמש, בלי סולם קבוע כזה אנשים לא כל כך השתמשו. אז לפי רבי מאיר, הוא דווקא מסתכל על הגגות, הוא אומר הגגות אנשים פחות משתמשים בהם, אוקיי? Okay? אנחנו אומרים בעצם, רש"י משתמש בנוסח הזה בשורה הרביעית ברש"י, שאין תשמישם תדיר, אוקיי? ולכן זה כאילו הגג שלי לא שייך לי, והגג שלך לא שייך לך, אוקיי? קשה לנו קצת להבין, כי אנחנו לא משתמשים בגגות. קודם כל, אנחנו לא משתמשים בגגות בכלל, כאילו הגגות שלנו בדרך כלל הן בצורה של משולש ואי אפשר לעמוד עליהן. הגגות שלהם היו שטוחים, וכן היו לפעמים שמים דברים להתייבש בגג וכאלה, אבל... בעצם הם אומרים, זה לא, אנשים לא כל כך משתמשים ולכן. כל גגות העיר בעצם רשות אחת, אין לי בעלות כל כך על הגג שלי ואין לך בעלות. אם כן, אפשר לצטל מגג לגג, אוקיי? Okay? אלא אם כן, יש גבהים שונים והגבהים שונים בעשרה טווחים. אוקיי, okay? בואו נראה את תמונה, נעלה את התמונה עכשיו. הגגות, הנה, אנחנו במספר 312. אוקיי, כאן רואים, גובה, כן, יש גגות, הם סמוך, אוקיי, העיקר כאן שהגג צריך להיות סמוך לגג השני, אוקיי, כמו הבתים ממש צמודים, כאן הם ממש צמודים, אפילו אולי עם רווח קטן קצת, ובעצם אפשר להביאו מאחד לשני, כי אין הבדל בגבהים, לא לפחות עשרה טווחים. נצטרך להבין את רבי מאיר יותר טוב בגמרא. וחכמים אומרים, כל אחד ואחד רישו בפני עצמו. זאת אומרת, הגג הזה שייך לבית שלי. אז כמו שהבית שלי, גם הגג שלי, וגם הגג עצמו, זה בית שלך. כן, יש רשויות חלוקות בין שנינו, ולכן אי אפשר לטלטל מגג לגג. רבי שמעון אומר, הוא לוקח את רבי מאיר עוד צד הלאה. אחד גגות ואחד חצרות ואחד כרפיפות. רשות אחד הם לכלים ששפטו לתוכן, ולא לכלים ששפטו בתוך הבית. כאן הוא מזכיר משהו שנכון גם לגבי רבי מאיר, וזה, שכל ההיתר הזה להטיל, לצלצל מאחד לשני, שהוא בעצם לוקח את רבי מאיר ואומר לא רק גגו, גם חצרות, גם כרפיפות, והחידוש שלו זה לא רק שאפשר להעביר מגג לגג, או מחצר לחצר ומכרפף לכרפף, אלא אפשר מגג לכרפף לחצר וכן הלאה, אוקיי? אפשר בעצם לצלצל מאחד לשני בלי בעיה, וראינו מקרים שהם עשו ככה, אבל זה רק כלים שהיו שם לפני שבת. אם הם כלים מתוך הבית, וזה כבר למדנו הרבה פעמים, אי אפשר להוציא מהבית לח... לחצר ומהחצר לכרפה וכולי, אוקיי? Okay? רק כלים שהיו, ששבתו, זאת אומרת, בכניסת שבת הם היו בתוך הגג, החצר או הכרפה, משם אפשר להעביר למקום אחר, כי זה לא היה בבעלותי בכניסת שבת. אם זה היה בבית שלי, בטוח שהיה יתב הבעיה, אז עכשיו נתחיל עם הגברה וננסה להביא. מתחילים עם רבי מאיר. יתיב אביי בר אבין ורב חנינה בר אבין, ויתיב אביי גבאיו, השלושתם ישבו ביחד, ויתווה וכאמר, זה הם אמרו. ויש רבנן סברי כשם שדיורים חלוקים למטה, כך דיורים חלוקים למעלה. רבנן זה די ברור, כמו שהבית שלי זה שייך לי, גם הגג שלי שייך לי. זה בדיוק מה שאנחנו כולנו היו אומרים, כן? איך שאנחנו רואים את הגגות שלנו, זה בבית שלי. אז הכל, כן, הולך לפי הבית. הגג צמוד לבית, הגג הולך לפי הבעלים. אלא, רבי מאיר, מה היא כסבר. אבל מה שיטת רבי מאיר? היא כסבר, כשם שדיורים חלוקים למטה, כך דיורים חלוקים למעלה, אם הם אומרים כמו חכמים, אז המה היא רשות אחת הן. אז אי אפשר להגיד שהגגות כולם רשות אחת, זה לא הגיוני. ואי כסבר, אין מחלוקים, דקה למעלה מעשרה, רשות אחת היא. עכשיו, בואו נגיד שהוא אומר שהם לא חלוקים. עכשיו, למה הוא יכול להגיד שהם לא חלוקים? כי בעצם מה למדנו? למדנו כשדיברנו על רשות הרבים, מה אמרנו? בגובה עשרה טפחים כבר זה נחשב מקום פתוח. האוויר של רשות הרבים, ממעלה לעשרה טפחים, זה כבר רשות אחרת. כנראה זה הסיבה שהוא חושב לגבי הגג. שכל למעלה מעשרה טפחים, והגג למעלה מעשרה טפחים, הרי זה רשות נפרדת. אז הגג שלי, זה לא בדיוק שייך לי, כי זה ברשות אחרת. אז אם אנחנו אומרים ככה, אפילו גג גבוה עשרה ונמוך עשרה נעמי, אז החלק השני של דבריו לא מובנים. מה הוא אמר? כל גגות תהיה רשות אחת הן, אבל בתנאי מסוים, בתנאי שאין הבדל בגבהים של עשרה טבחים. כן, בואו נגיד שהגג שלי זה בגובה עשרה טבחים, כאילו, אחת עשרה טבחים בואו נגיד, מעל עשרה טבחים, והגג שלך ב-25 טבחים, אוקיי? אז בעצם, לפי רבי מאיר, אני לא יכולה לטלטל לגג שלך. למה? כי יש הפרש של יותר מעשרה טפחים בין שנינו. אבל אם ההיגיון שלו, שהגגות זה בעצם לא רשותי, למה זה לא רשותי? כי זה למעלה מעשרה טפחים, וכל למעלה מעשרה טפחים, רשות אחרת. זאת אומרת שכל הגגות בעצם ברשות אחרת. זאת אומרת שאפשר לטלטל בין גג לגג, ולא משנה ההבדל בין הגבהים. ולכן אנחנו לא מבינים למה הוא עושה הבדל בין אם הם. באותו מפלס או בגבהים שונים, כי כל למעלה מעשרה טפחים זה כבר כאילו רשות אחת, כך הם מניחים. אז עכשיו אמר לה, להו אביי, אז הבעיה אומר להם, לא, כאילו הם ישבו אצל הבעיה ואמרו לו, יש לנו בעיה, אנחנו לא מבינים רבי מלך. אומר להם הבעיה, לא שמיע לכו, הד אמר רבי יצחק בר אבדימי, הרי לא שמעת מה שרבי יצחק בר אבדימי אמר? אומר היה רבי מאיר, כך הוא היה אומר, שרבי מאיר אומר, כל מקום שאתה מוצא שתי רשויות, והן רשות אחת, okay, מה המובן, זה נשמע קצת מבוגר, כגון, עמוד ברשות היחיד, גבוה עשרה ורחב ארבעה. אם יש לי רשות היחיד, ובתוך הרשות היחיד שלי, יש לי עמוד גבוה עשרה ורחב ארבעה, שאנחנו אומרים, גודל כזה כבר נחשב לרשות היחיד. אז אם יש לנו רשות היחיד, בתוך רשות היחיד אחרת, מה אנחנו אומרים? אסור לקטף עליו, אסור להניח, אני בתוך רשות היחיד שלי, כן, אנחנו עד עכשיו חשבנו, כל הרשות היחיד אפשר לטלטל, לא משנה מה יש, ו... אבל עכשיו, אומר היה רבי מאיר, שבעצם ברגע שיש לי משהו ברשות היחיד, שעומד בנפרד, עמוד כזה, שנחשב רשות היחיד בפני עצמו, אז אסור לכתף עליו, מה זאת אומרת, לכתף זוכרים, להוריד מסע מהכתף ולשים שם. אסור לי להביא חפץ מרשות היחיד הזה לרשות היחיד אחרת, למרות שאני כל כולי בתוך רשות יחיד, אבל זה רשות יחיד בנפרד, למה זה אסור לי? גזירה משומטר ברשות הרבים. אנחנו חוששים שאם נתיר לי לטלטל מה... בתוך הרשות היחיד שלי, או איפה שאני ברשות היחיד, לרשות היחיד אחרת שנמצא בתוך רשות היחיד, אנחנו נחשוב שגם כשאנחנו ברחוב ויש לנו תל גבוה עשרה, רוחב ארבעה, שזה נחשב רשות היחיד, שזה בטוח שאסור, כן? כשיש תל באמצע רשות הרבים, זוכרים? זה נחשב רשות היחיד, כן? כל עוד יש כל הקריטריונים של רשות היחיד, ואסור לי להביא חפץ אליו, ולכן הם גזרו לפי רבי מאיר, גם בתוך רשות היחיד, במקרה כזה שאני לא אתבלבל ועכשיו שברשות היחיד אם יש לי כזה דבר יהיה לי מותר ולכן עשו גם ברשות היחיד ולא בגלל שזה אסור מבחינת הדין מבחינת גזירה אם כן מה הקשר לענייננו ולכן נגיד אותו דבר אצלנו הכי נמי זה הסיבה שהוא מבחין בין גג גגות שהפרש שלהם זה עשרה טווחים, כי זה דומה לרשות היחיד שיש פה משהו בגובה אחר, כן? בגובה עשרה טווחים. אז הכנה נגזרה משום תל ברשות הרבים. לכן הוא, הוא אמר, גם כאן אנחנו חוששים משום תל ברשות הרבים, ולכן אוסרים גם את זה, אוקיי? אז בעצם אומרים, עיקר הדין, אפשר לצלצל מגג לגג, לא משנה הפרש גבהים, אבל כדי שאנשים לא יחשבו שתל ברשות הרבים גבוה עשרה, אפשר להעביר חפץ אליו מרשות הרבים. כדי לזכור את זה, עשו גם גגות שהן בהפרש של יותר מעשרה טווחים. עכשיו נדון קצת במה שאביי אמר עכשיו, ובעניין הזה של רשות היחיד בתוך רשות היחיד, כן, שאסור לי לקטף עליו. סבור מיני, אפילו מכתשת, אפילו גיגית. הם חשבו שאפילו אם יש לי מכתשת או גיגית, שבעצם מה, מה מיוחד בזה? זה לא קבוע במקומו, אפשר להזיז. הם חשבו שאפילו אם יש לי כזה חפץ ברשות היחיד, גבוה עשרה, רוחב וארבעה, יהיה אסור לי לטרטל לחפץ הזה. אבל אמר לו אביי, הכי אמרה, לא אמר רבי מאיר, אלא עמוד ואמת רחיים, הואיל ואדם קובע להם מקום. אביי אומר, לא, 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 לא הבנתם נכון, כי שאני אמרתי שרבי מאיר מחמיר בעמוד ברשות היחיד, שאסור להעביר חפץ מרשות היחיד לרשות, לרשות היחיד הזאת, זה רק אם זה קבוע במקומו, רק שם יש לזה. אם זה לא קבוע במקומו, אין סיבה לגזור, אוקיי? ולכן הם, הוא מצמצם את הדין הזה של איסור להעביר מרשותך לרשותך. עכשיו צטינו קצת מהנושא לעניין הזה. עכשיו הם שואלים עוד שאלה על הבעיה. כותל שבין שתי חצרות זה קבוע, ואמר הרב יהודה, אוקיי? כותל שבין שתי חצרות, אם אתה מדבר על קבוע, כן, אז בואו נהיה, יש לנו כותל, קבוע, בין שתי חצרות. זה קבוע, בטוח, כן? זה כותל. ואמר רב יהודה, וזה משפט שלא בדיוק מובן, נראה את זה יותר בדף מחר, והם ממש ייכנסו לגוף העניין במשפט הזה. רב, רב יהודה הגיב לדברי רבי מאיר ואמר, כשתמצי לומר, אם תחשבו באמת על דברי רבי מאיר. תבינו שלדברי רבי מאיר, גגין רשו לעצמן, חצרות רשו לעצמן, כרפיפות רשו לעצמן. הוא דיבר על גגו במשנה. אבל רבי רב יהודה אומר שרבי מאיר גם מתכוון שלא רק מגג לגג מותר, גם מחצר לחצר וגם מכרפפ לפרפ. לא כמו רבי שמעון שהתיר מכל אחד מהמקומות האלו לשני, כאילו, לא משנה. לפי רבי מאיר זה כל הגגות אפשר לצרצר מאחד לשני, כל החצרות, כן, וכל הכרפיפות, שוב בתנאי שהם זה ליד זה. עכשיו, מה בין שתי חצרות באופן כללי? כותל. אז כאן באה השאלה, אם הוא אומר כך, מי אליו דשארי לטלטולי דרך כותל, הרי משמע שמותר לטלטל מחצר לחצר אפילו שיש כותל באמצע, כי כך הוא אמר, אפשר לטלטל מחצר לחצר, ובדרך כלל מחצר לחצר זה מעל כותל, אוקיי? Okay? ואם ככה, מה רואים? שיש משהו, רשות היחיד, כן? של הכותל בין שתי רשות היחיד ואנחנו כן מתירים לצלצל ואמרנו שלפי רבי מאיר הוא לא מתיר לצלצל בין רשות היחיד לרשות היחיד אם זה קבוע במקומו וכאן הכותל קבוע במקומו אז לא מובן איך הוא מתיר לצלצל מחצר לחצר לפי זה אז אמר רב הונא בר יהודה אמר רב ששת לא להכניס ולהוציא דרך פתחים כשרבי יהודה אמר שרבי מאיר מתיר מחצר לחצר ולא רק מגג לגג הכוונה שלו כשאין כותל ביניהם, אלא כשיש פתח ביניהם. ואז יוצא של, שלפי רבי יהודה, רבי מאיר לא התיר לטלטל מחצר לחצר דרך כותל, רק מחצר לחצר אם יש פתח. אוקיי? Okay? אז שוב, מדובר, שתי חצרות עם פתח, אפילו בלי עירוב, הם יכולים לטלטל חפצים שהיו בחצר לחצר הצמוד, כי החצר זה לא ממש בבעלות, כן? זה לא, אין תשמישות תדיר לבני החצר. ולכן מותר, כן, ואז יוצא שהעירוב בעצם, מה העירוב עושה? עירוב מתיר מהבתים לחצר, אבל, ולחצר צמוד, אבל לא בין חצרות, זה כבר מותר מלפני כן. ועירוב גם יתיר במקרה שיש כותל. במקרה שיש כותל זה יהיה בלתי אפשרי לפי מה שאמרנו. עכשיו נעבור לשיטת חכמים. אז זה הכל היה בדיון שיטת רבי מאיר. חכמים אומרים, כל אחד ואחד רשות בפני עצמו. איתמר. עכשיו, כל הגג, כל גג נחשב רשות בפני עצמו. עכשיו, אם ככה, אם זה נחשב כגג שלי, אז איך אנחנו, איך זה נתפס בעיניים שלנו? כרשות היחיד. אם זה רשות היחיד, אנחנו יכולים לצלצל בכל הגג. אבל כאן נראה שיש מחלוקה בין רב ושמואל לגבי העניין הזה, זוכרים את כל ההלכות? מה שרשות היחיד, אני יכולה לצלצל בכל הרשות היחיד. מה שנחשב כרמלית, שזה לא רשות היחיד וגם לא בדיוק רשות הרבים, דנים בו כרשת הרבים, שרק ארבע אמות מותר לטלטל מדאורייתא, כן מדאורייתא אפילו ארבע אמות אי אפשר, אבל מדאורייתא רק ארבע אמות מותר, אי אפשר יותר מארבע אמות. אז כאן רב אומר, איתמר, יש מחלוקת רב ושמואל, רב אמר אין מטלטלים בו אלא בארבע אמות. הגג הזה לא נחשב כרשת היחיד לפי חכמים. זה נכון שזה רשות לעצמו וזה שייך לבני הבית, אבל עדיין בגלל שזה לא בדיוק שייך לבני הבית וזה פתוח לאחרים, הרי זה כרמלי ואסור להעביר חפץ יותר מארבע עמות, אז הוא מחמיר מכל הכיוונים לפי זה. כאילו גם אי אפשר לטלטל מגג לגג, כי זה נחשב לבעל הבית, אבל זה לא בדיוק נחשב לבעל הבית, ולכן רק אפשר לטלטל ארבע עמות בגג. שמואל אמר מותר לטלטל בכולו. אה, ברור שהוא מותר לטלטל בכל הגג.

זה שלמדנו אתמול, הגזוזטרה והמחיצות, והמחיצות בעצם יורדות באופן דמיוני למטה. כאן אנחנו רוצים להגיד מה שנקרא good אסיק מחיצה. אין לנו מחיצה בגג, אוקיי? Okay? זה לא גג עם מעקה, זה גג שטוח. אבל השאלה, האם אנחנו יכולים לראות את הקירות של הבית כאילו הם עולים למעלה, אוקיי? Okay? זה מה שנקרא good אסיק מחיצה, מחיצות עולות למעלה. אז ככה. במחיצות הניכרות, כן, okay, מה זה מחיצות הניכרות? מחיצות הניכרות זה אומר, זה התמונה 313, שיש רווח בין שני הבתים, קצת רווח. אם כן, כשאני עומדת מעל לגג, אני רואה את המחיצות, כי יש הפרש בין הבתים. אם הבתים צמודים ממש, אז אני לא רואה שום מחיצות. אז עכשיו אומרו, אם רואים את המחיצות ויש הפרש בין, שוב, זה לא שיש מחיצות מסביב לגג, זה רק שאני יכולה לראות מחיצות הבית, אז כי יש הפרש בין הגגות. ‫דכולי אמרו פליגי, כולם מסכימים במקרה הזה שאומרים גוד אסי מחיצות. אנחנו יכולים לראות את המחיצות כאילו עולים למעלה, ואם כן, גם רב יסכים שכל גג רשות היחיד בנפרד ואפשר לטרטר בכל הגג. אבל כי פליגי ש... במחיצות שאינן ניכרות. ‫זו תמונת 314. אם הבתים צמודים ועומדים בראש הגג ולא רואים כלום, לא רואים את הקיר שמפריש בין הבתים, אז רב אמר אין מטלטלים בו אלא בארבע אמות, לא אמר גוד אסיק מחיצתא. אם לא רואים את המחיצות, אי אפשר להגיד שהמחיצות באופן דמיוני עולים למעלה, לא למעלה כי לא רואים שום מחיצה. ושמואל אמר מותר לטלטל בקולו, דאמר גוד אסיק מחיצתא. הוא חושב שגם במקרה הזה אנחנו רואים באופן דמיוני כאילו המחיצות עולות למעלה, לא משנה שאנחנו לא רואים אותן. אוקיי? וזו תפיסה מעניינת לגבי מתי אנחנו יכולים לראות משהו באופן דמיוני, האם צריך לפחות לראות משהו בעיניים, ואז נגיד שזה באופן דמיוני עולה למעלה, או אפילו אנחנו לא רואים. זה קצת דומה לחנניה בן עקביה, שאמר בעצם, אפילו שאנחנו לא רואים שיש מחיצות, אנחנו יכולים באופן דמיוני להוריד מחיצות בראש שלנו למטה, כאילו הן למטה. תנא, אז עכשיו הם מנסים להקשות על שיטת רב, שיש רק 400. וחכמים אומרים, מה כתוב במשנה? חכמים אומרים כל אחד ואחת רשות לעצמו. עכשיו, מה זה אומר רשות לעצמו? רשות לעצמו, זה נשמע כאילו כל אחת ואחת רשות היחיד. אז זאת אומרת שמותר לצעצה בכל הגג. בשלמה לשמואל ניחא, זה ממש תואם שיטת שמואל, אלא לרב קשי, אבל זה לא מובן לפי רב. אז אמרי ברב, משמי ברב, כאילו אלו שבבית מדרש שלו הסבירו איך לקרוא את המשנה לפי שיטת רב. שלא יצלצל שתי אמות בגג זה ושתי אמות בג... בגג, בגג זה. מה זה אומר? כש... כשחכמים אמרו זה רשות לעצמו וזה רשות לעצמו, הכוונה. אם נראה את הגגות כרשות אחת, אבל אי אפשר לצלצל בין אחד לשני, מה כן יהיה מותר? נראה את זה כאילו זה רשות הרבים. רשות הרבים אפשר להעביר ארבע אמות מדאורייתא. אם כך, מה נראה? אולי אני יכולה להעביר שתי אמות בגג שלי ולהמשיך הלאה עוד שתי אמות בגג שלך. ולכן חרמים באו להגיד, לא, כל אחד רשות לעצמו, ואי אפשר לעשות את זה. רק מותר לטלטל 400 בתוך כל גג. אי אפשר להגיד, אה, שתי אמות כאן ושתי אמות כאן, אוקיי? Okay? זה לא אפשרי, ואז כל אחד רשות לעצמו, זה לא אומר כל אחד רשות היחיד בפני עצמו, ואפשר לטלטל בכל הגג, לא. זה פשוט אומר, אנחנו לא עושים שתי אמות ושתי אמות, זה אי אפשר לעשות. עכשיו שואלים עוד שאלה, והאמר רבי אלעזר, כי אבינה בבבל, הוא מספר סיפור. כשהייתי בבבל, הוה אמרינא בי משמי דרב. כשהייתי בבבל, שמעתי שאלו בבית רב אומרים, אין מטלטלים בו אלא בארבע אמות. והנדבי שמואל אותנו, ובבית שמואל הם היו מביאים ברייתה. עכשיו, כאן בא הקושי, כאילו ש... הוא אמר, שמעתי תלמידי רב אומרים, אפשר רק ארבע אמות, אבל תלמידי שמואל הביאו ברייתה. עכשיו, אם הם מביאים ברייתה, הרי הברייתה מקשה הרב. במאכדו בברייתא אין להם אלא גגן. עכשיו, מה המשמעות אין להם אלא גגן? רק יש להם את הגג שלהם. מה אין להם אלא גגן? לאו דשארו לטלטולי וכולי? הרי אין להם אלא גגן המשמעות של אין להם את הגג הצמוד, אבל יש להם את הגג שלהם. עכשיו, מה זה אומר יש להם את הגג שלהם? שהם יכולים בכל הגג. אז כשהייתי בבית שמואל, הם הביאו ברייתא שכך כתוב, כן? מה אליו, תשארו לטלטולי וכולי, כאילו זה משמע שוב נגד רב. אז מה נפרש? אז כאן הם עונים בצורה מעניינת. ומי אלימה ממתמיטין, דאוקים נא שלא לטלטל שתי אמות בגג זה ושתי אמות בגג זה? הכנה משתי אמות בגג זה ושתי אמות בגג זה. כאילו בבית הברייתא, אבל כבר הבאנו משנה שמקשה עליו, כאילו המשנה אפילו יותר חזקה מהברייתא. ובמשנה כבר פירשנו, הכוונה לעצמן זה לא שאפשר לטלטל בכל הגג, אלא הכוונה לעצמן זה שתי אמות זה, ואי אפשר שתי אמות זה ושתי אמות זה, אז נגיד אותו דבר בברייתא, אוקיי? ולכן הם מפרשים את הברייתא בדיוק באותה צורה שהסבירו במשנה. עכשיו אנחנו מגיעים שוב חזרה לרב יוסף ששכח את תורתו, או אולי לא בדיוק שכח, אבל הבעיה חשש שהוא שכח, ובואו נראה. אמר רב יוסף, לא שמיע לי השמנתא. רב יוסף אומר, אף פעם לא שמעתי ששמואל אמר את זה. שאפשר לטלטל בכל הגג. אז אמר לה, אביי, את אמרת ניהלן, מה זה אומר שלא לא זכ, אה, לא שמעת אף פעם? אתה אמרת לנו, ואני אזכיר לך איפה אמרת. והה אמרת ניהלן, על זה אמרת לנו. גל גדול הסמוך לקטן, okay, זה מזכיר לנו משהו שלמדנו בתחילת המסכת, זוכרים את החצר הקטן, הקטנה, שהוביל לחצר גדולה, והגיפופים, כן, ה... שמהגדול, אם יש פרצה מהקטן לגדול, הרי אנחנו רואים את ה... מהקטן לא רואים שום דבר, אבל מהגדול רואים את המחיצות, כי אפשר לעמוד בצד הגדול ולראות את המחיצות. כן, אז יש לי בעצם גג גדול, גג קטן שיוצא מהגג, ורואים כאן בתמונה ב-315, רואים בעצם שיש, כן, שבעצם אפשר ללכת מהגג הקטן לגג הגדול. זה מה שנקרא, הקטן פרוץ במלואו לגדול. זוכרים את כל העניין הזה? אז יש שתי גגות, בעצם אנחנו לא מותרים זה לזה, כי אנחנו שתי רשויות נפרדות, לפי חכמים, ובואו נראה מה הוא אמר. אז גג גדול סמוך לקטן, הגדול מותר והקטן אסור, אוקיי? Okay? הגדול מותר, הקטן אסור. ואמרת להנהלה, עכשיו בואו נסביר, כן? למה הגדול מותר? בגלל, כי הם רואים את כל החיצים האלו הצהובים. משם אנחנו יכולים להגיד Good Asic מחיצה, בגלל שמהגג הגדול אנחנו רואים את המחיצות, כמו שדיברנו מקודם, כשלא רואים מחיצות אי אפשר להגיד Good Asic מחיצה, אבל כאן מהגג הגדול רואים את המחיצות בצדדים, כן, את המחיצות של הבית, שוב, אין מחיצות מסביב לגב, אבל מהקטן לא רואים כלום, אז הקטן אסור, כי כשעומדים באמצע הקטן, כאילו זה מוביל לגדול, ואין, לא רואים שום מחיצה כשעוברים מהקטן לגדול. אבל מהגדול לקטן רואים את המחיצות בצד. אז לכן. אמרת להנהלה, אביי אומר לרב יוסף, אתה אמרת לנו על זה? אמר רב יהודה אמר שמואל, לא שאנו אלא שיש דיורין על זה ודיורין על זה. תאהבי על ההד קטן, מחיצה נדרסת. אבל אין דיורין על זה ועל זה, שניהם מותרים. אז הוא אומר שאתה ציטטת לנו בשם שמואל שמה. בואו נתחיל מהתחלה, מהסוף. אם אין אף אחד שמשתמש בגג, או אין הרבה אנשים שמשמשים בגג, הרי שניהם מוצרים. למה? כי שוב זה מקרה, שמהקטן לגדול לא רואים את המחיצות, ובכל אופן יש מחיצות של הבתים, כן? למטה. אז שוב, שמואל אומר, כאן אנחנו אומרים, Good Asic מחיצת, אפילו שלא רואים. וזה תואם את שיטת שמואל, שבעצם אנחנו כן אומרים שרואים את המחיצות קולות, אם המחיצות עולות, מה זה אומר? מוטלת לטלטל כאן, מוטלת לטלטל שם. כן, הם בנפרד. ואין רק ארבע אמות. אבל רק במקרה שיש דיורין על זה ודיורין על זה, וכאן יש משהו מעניין, הרי באופן כללי אנחנו כן יכולים להגיד, אנחנו רואים מחיצה דמיונית שבין הקטן לגדול עולה למעלה, אלא אם כן, יש המון אנשים שדורכים ועוברים מאחד לשני. אם יש המון אנשים שעוברים מאחד לשני, זה בעצם דורס את המחיצות הדמיוניות שלנו. זה כאילו אין מחיצות שם, מבינים? כי כל עוד אנשים עוברים, אם אנחנו רוצים לראות מחיצות דמיוניות, זה אפשרי כשאין הרבה מעבר בין גג לגג. אבל אם כולם עוברים, אז זה בעצם מבטל את המחיצות, כן? התנועה שלהם גורמת ל... למחיצות כאילו לחשב כאילו הם אינם. שוב, זה רק במקרה שאין מחיצות, והם רק מחיצות דמיוניות. ולכן, הוא אומר, הנה, זה שמואל אבל, כי הסוף, שאם אין דיורים זה על זה, שניהם מותרים, כגוד גוד אסי מחיצת. אז אתה אמרת לנו את זה, אז זה שמואל, זה בדיוק. אז מה תגובת רב יוסף? רב יוסף אומר, אמר לה, אנא אחי המלכות. אתה ביבלת קצת. כאילו, זה לא אני שביבלתי ולא זוכר, אתה ביבלת קצת. אני אגיד מה אמרתי לכם. לא שאנו אלא שיש מחיצה על זה ומחיצה על זה. זה לא מקרה של גוד עסק מחיצתא. זה מקרה, המקרה, המקרה עם הגגות והגג הקטן לגג הגדול, אני הסברתי שמדובר כשיש מחיצות, ממש מסביב לגגות. אנחנו לא מדברים על מקרה שאין מחיצות בגוד אסיק מחיצתא, ואם ככה, אי אפשר ללמוד מדברי שמואל כלום לגבי גוד עסק מחיצתא. דה גדו משטרי בבקיפופי, כשיש מחיצות, אז מה אמרתי? הגדול מוטל כי שוב אפשר לראות את המחיצות, זה ממש דומה לחצרות שראינו, חצר קטן שנפרץ לגדול, שוב מה למדנו? שבחצר הקטן איפה שזה נפרץ לא רואים שום מחיצות, בגדול רואים את הגיפופים, את החלקים בצד, כן? ב-316 רואים את, כן? כשפונים מהגג הגדול לגג הקטן רואים את המחיצות, בצדדים כן שעומדים בפנינו, אבל מהקטן לגדול לא רואים כלום. ולכן הוא אמר להם ככה. רק לא שאלנו על שיש מחיצה על זה או מחיצה על זה, גדול משטרי בגיפופי, וקטן נפרץ במלואו, ומה שנפרץ במלואו למקום שאסור לו, כי אין להם עירוב, הרי אסור. אבל אין מחיצה לא על זה ולא על זה, אבל אם לא היו מחיצות, כמו שהזכרת מקודם, שניהם אסורים, אוקיי? ולכן אתה בלבלת, ולכן באמת לא שמעתי הפעם משמואל את מה שאמרת לגבי גוד אסי מחיצת. עכשיו, הבעיה אבל ממשיך, והוא אומר, אבל הדיורין אמרת להם, אבל אני זוכר במפורש שדיברת על אם יש אנשים שגרים שם או אם אין אנשים שגרים שם. אז שוב רב יוסף אומר, הוא עומד בעצמו ואומר, עדיין דיברתי על מחיצות, אבל בוא אני אסביר מה אמרתי לגבי דיורין. ואז הוא מסביר, היא אמרת לכו דיורין, הכי אמרת לכו. אם אתה חושב שדיברתי על אנשים, אם אנשים גרים או לא גרים שם, זה מה שאני אמרתי לכם. לא שאנו אלא שיש מחיצה ראויה לדירה על זה, או מחיצה ראויה לדירה על זה. לא דיברתי על אנשים שדברים שם, דיברתי על סוג המחיצה. אם זה סוג של מחיצה שמיועד לדירה, מחיצה רציני, אז זה גדול משטרי בגיפופי וקטן נפרץ במלואו. אבל יש מחיצה ראויה לדירה על הגדול, ואין ראויה לדירה על הקטן. אבל מה אם יש מחיצה שראויה לדירה סביב לגג הגדול? Okay, כאן הוא בעצם מוסיף על דבריו, בגלל עניין הדיורים, והוא אומר, ככה אני עשיתי הבחנה. כאילו, okay, לגבי העניין הזה הכל היה מחיצה, ואם כן, זה לא קשור בכלל לגודסים, מחיצת. אבל מה אמרתי? אם יש מחיצה ראויה לגדול, ואין ראויה לדירה על הקטן, אפילו קטן שר היא לבני גדול. Marvel> הרי הגג הקטן עכשיו יהיה מותר גם לאנשי גג הגדול להגיע לגג הקטן אם הם לא עשו מחיצה ראויות לדירה. למה? מה הייתה עמה? כיוון דלא אבי מחיצה, סילוקי סליקו נפשי ומיהחה. זה שהאנשים בגג הקטן לא עשו מחיצה, והגג הגדול כן עשו מחיצה, זה מעיר על כך שאלו בגג הגדול רוצים להשתמש בזה לדירה. אלו בגג קטן לא רוצים, הם מבטחים על השטח שלהם, זה כמו שראינו עם הסולם. מי שקבע סולם להגיע לגג, מראה שהוא מתכוון להגיע לשם. מי שלא קבע סולם, כנראה הוא לא מתכוון להשתמש. אם הוא לא מתכוון להשתמש, מה יש לנו עכשיו? בגלל שזה פרוץ לקטן ואין מחיצה ביניהם, הרי אנשי הגדול יכולים להגיע להשתמש בקטן. כהדא אמר רב נחמן זה בדיוק כמו שאמר רב נחמן, וזה בדיוק מה שאמרתי לפני שנייה. עשה סולם קבוע לגגו, מי שעושה סולם קבוע לגג שלו כדי להגיע לשם ואחרים לא עשו, אז גגו הותר בכל הגגים כולם. אם יש גגים צמודים לגג שלו והוא שם סולם, הוא מראה שאני רוצה להשתמש בזה לדירה ואחרים לא, זאת אומרת יש לי אפשרות להגיע מהגג שלי לגגות שלהם, זה מעניין. כאילו זה שהם לא עשו זה מעיר, זה, זה מראה לנו שמי שלא עושה מעיר על כן, לפעמים אנחנו אומרים, זה שעושים משהו מעיד על משהו, אבל הם לא עושים, אז לא, לא עשו, לא, לא בטוח למה הם לא עשו. כאן הם קובעים במי אם לא עשיתם, זה אומר שלא רציתם להשתמש בגג. ומי שעשה, מראה שהוא כן. ואם הוא קבע שגגו בשבילו, הוא משתמש בזה כבית, והגג שלו צמוד לגגות אחרים שאף אחד לא משתמש בהם, הרי השטח שלהם מותר להם, וזה בדיוק כמו שהוא אמר לגבי המקרה שלנו עם הגדול והקטן. עמר אביי, בנה עלייה על גבי ביתו, ועשה לפניה לפני דקה ארבע, אוקיי, okay? מקרה אחרון להיום, יש לו גג, והוא עושה דקה, זאת אומרת, כניסה בעצם, אוקיי? Okay? לא בדיוק, כן, פתח של ארבע, ראינו את הדקה מקודם, זה סוג של דבר, סוג של פתח, אז אם הוא בנה עלייה על גבי ביתו, okay? כאן רואים בתמונה ב-317, שבעצם זה בלי תקרה, הוא פשוט בונה כמה קירות, ומעל הגג, עם פתח. מאיפה הפתח פונה? לגג הצמוד. אז אם ככה, מה אומרים? הותר בכל הגגים כולם, כי בעצם הוא מראה שהוא מתכוון לשמש בכל שאר הגגים, אוקיי? Okay? והם לא משמשים כי הם לא בנו שום דבר. אמר רבא, פעמים שהדקה לאיסור, הוא אומר, זה תלוי איך עושים את הדקה. כשעשית את הדקה, ככה פונה לשאר הגגות, נכון. אבל יש דרך אחרת שאפשר לעשות דקה וזה דווקא יאסור. מה זה? הכי דמי דאביטנא להדא תרביצה דה הוא עשה את זה, הדקה פונה במקום לשאר הגגות, תסתכלו בתמונה 318, במקום זה, זה פונה לצד השני, זה פונה לגינה שלו, הגינה שלו מתחת, הדקה למעלה. עכשיו, אנשים אוהבים לשמור מגובה. אז הוא <אז> עושה משהו בגג שלו, בונה, עם פתח, לא לשאר הגגות, אלא לגינה שלו. דאמר לנטורי תרביצה הוא דאבידי ומכאן אפשר לראות שהוא משתמש בדקה כדי לשמור על הפירות, על הגינה וזה לא כדי לצאת לשאר הגגות אז רבא בעצם אומר הדקה יכול ללכת לטובתך ולפעמים לא לטובתך זה תלוי אם אתה בונה את זה כפתח לשאר הגגות אז כל הגגות אתה יכול ללכת את יכולה לצאת מהגג ללכת בשאר הגגות כן להעביר חפצים אבל אם עשית את זה כפנייה לגינה שלך, אז זה מעיד על כך שלא התכוון להגיע לשאר הגגות, ואם כן, אסור לך להביא חפצים אז מה שראינו בעצם בכל החלק האחרון, שלפי חכמים, אנחנו בעצם, סליחה, וגם כן, אם הוא לפי החכמים, יש ויכוח בין רב לשמואל, האם רק מותר בארבע אמות? או האם יכול לצלצל בכל הגג, האם הגג שייך לי באופן אישי, או לא שייך לי באופן אישי, וזה תלוי, כן, בהאם אנחנו אומרים גוד אסג מחיצתה, באיזה מקרים אומרים גוד אסג מחיצתה, כשרואים, כשלא רואים, כן, ואז גם דיברנו על אפשרויות בין אם אני עשיתי משהו שמראה שאני, כן, האם יש דרך שאני יכולה לשלוט בעצם על שאר הגגות, ברגע שאני הופכת את הגג שלי לשימושי ואתם לא, יש לי אפשרות להגיע לשאר הגגות. אוקיי? Okay, אבל לפעמים אתה לא בנסיבות, לדוגמה כמו שראינו עם הדקה. זה נסיים להיום ונמשיך הלאה בשיעור למחר. שיהיה יום טוב ושבת שלום לכולם.